אהלן חברים, כאן יוגב מרקנטי מווייספון. והיום אני אדגים לנו כמה סרטונים לגבי הנושא הזה של אימונים בבית בגלל הקורונה. לאור הבקשה והדרישה, אז החלטתי להראות סרטונים לגבי גומיה. אוקיי, מה שאנחנו צריכים זה גומיה כזאתי ועוגן לדלת. אוקיי? אפשרות עם שקל, לא חייב, צריך למצוא את הפתרונות. גם לא חייב בדיוק כזה דבר, אני ספציפית יש את זה מה-TRX, לא חייב משהו כזה ספציפי, אבל אפשר למציא איזה משהו שיעגון את מה שאנחנו רוצים בדלת, על המשקוף של הדלת, כדי לסייע לנו עם מגוון תרגילים נוספים. יאללה חברים, בואו נתחיל. אהלן חברים, אז לפני שאנחנו מתחילים את כל הסרטונים וההדגמות, חשוב לציין שכל מה שאני אראה באימונים שלי כרגע, כל קבוצות שרירי הגוף, בואו נעשה דבר כזה שאני אתן הגדרות בסיסיות וכל אחד יעשה את זה בהתאם לנוחיות שלו ובהתאם לרמה שלו. אז ככה, כל מה שאני מראה פה, כל התרגילים, בואו נגיד שאנחנו בוחרים בין תרגיל 2 לפי קבוצת שרירים. אתם יכולים לעשות את זה בין 3 ל-4 ל-5 סטים, תלוי כל אחד ברמה שלו. לפי קבוצת שרירים, זאת אומרת, לקחנו שתי תרגילים, אז לעשות 3 סטים. לקחנו תרגיל אחד, לעשות בין 4 ל-5 סטים לקבוצת שרירים. מבחינת החזרות, אי אפשר להגדיר טווח חזרות קבוע, כי כל אחד והרמה שלו. ובנוסף, על פי מה שאנחנו יודעים היום, שכדי להגיע לגירוי שריר עם משקלים מאוד מאוד נמוכים ומשקל גוף לדוגמה, אז כן אנחנו צריכים להתאמן קרוב לכישלון. מה שאומר כישלון זה שאנחנו פשוט לא יכולים לבצע חזרה אחת נוספת כמו שצריך, אז אנחנו צריכים טיפה לפני. זאת אומרת, הגעתי לחזרה 21, 22, וב-23 אני יודע שאני לא יכול להמשיך בכלל, אז בוא נעצור ב-21, קרוב לכישלון. וזה ההגדרה פחות או יותר, כישלון זה לא יכול לבצע בכלל, אנחנו צריכים טיפה ללפני. בסדר חברים? יאללה, עכשיו אנחנו נראה את כל שאר הסרטונים שאני מצילם לכם. יאללה, בוא נתחיל. עכשיו נדגים סט תרגילים לעבודה לגב. נעבוד על רחב גבי, נעבוד גם על הגב העליון יותר, ונעבוד על החגורת כתפיים האחורית. אוקיי, יש לנו תרגיל בסיסי מאוד שנקרא חתירה בהטייה, עושים אותו עם אין ספור אביזרים, אז אנחנו גם אותו דבר נעשה גם עם גומייה. אוקיי, אנחנו דורכים על הגומייה כדי ליצור את ההתנגדות, ואנחנו תופסים איפה שאנחנו רוצים. לפי היכולת שלנו, שומרים על גב ישר וחותרים את המרפקים לאחור, קירוב של השכמות ומשחררים. אוקיי? זאת העבודה. אותו דבר אפשר לעשות עם האחיזה בצורה הזאת ולעבוד רחב יותר. ואם אנחנו רוצים ממש להקשות, אז אנחנו שמים את הגומייה בצורה הזאת ועומדים כבר עם רגליים קצת יותר צמודות, ופה אנחנו מקבלים התנגדות כפולה. חשוב לעמוד באמצע בשתי הצדדים ולהרגיש את ההתנגדות שווה בשתי האזורים, ואותו דבר אחיזה רחבה, ועומדים בצורה הזאת. נציג את זה בצורה הזאת גם. זה לגבי תרגיל חתירה עם גומייה בהטייה. כמו שציינתי בסרטונים הקודמים, חשוב להשתמש גם בעוגן לדלת. אנחנו יכולים לעגון את זה במספר גבהים,
הכל בהתאם לזווית יישום שאנחנו רוצים, או איך שאנחנו עומדים. אוקיי, אני יכול לשים את העוגן למטה, וגם כן להיות בהטייה ולחתור. אני יכול לשים את העוגן בערך בגובה המותן שלי, כמו שאני אציג עכשיו. ולחתור. אוקיי? לא. בצורה הזאת. ולחתור. בעמידה הזאת אנחנו במצב הכי חלש שלנו, או חתירה גבוהה. אנחנו יכולים לשים רגל קדימה, רגל אחורה, כדי לקבל קצת יותר התנגדות מהמצפה, כדי להיות יותר שיווי משקל, נצליח לייצר יותר כוח. זה לגבי חתירה עם עוגן לדלת. שוב אני מציין, אנחנו יכולים להגביע את זה ולהוריד את זה בהתאם לרצון שלנו. נגיד. אוקיי, גם בהטייה. פה אנחנו נמצאים בזווית שאנחנו הרבה יותר חזקים. אולי אפשר אפילו לשים את זה כפול. בצורה הזאת. זה לגבי החתירה. דבר נוסף אפשר, שמים את הרגליים בצורה הזאת, וזה אנחנו עובדים על כל מה שקשור, טרפזים וקצת כתפיים. נמצא במצב הזה, ומרימים ידיים למעלה. אפשר לסגור טיפה כדי לאפשר יותר פחות התנגדות. תרגיל חזק, זה תנועה הפוכה של הפול אובר. אנחנו מרגישים את כל האזור הזה, עובד מאוד מאוד חזק. אפשר לעשות אפילו גם פייס פול. גם אופציה. זה לגבי תרגילי גב. אם יש לכם איזה שהם שאלות לגבי תרגילי הגב, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. ביי, תודה חברים.